בוא נדבר על הרגע שבו הכל קורס. הרגע שבו היא מסתכלת עליך ואומרת, אני צריכה הפסקה. או, אתה באמת מדהים, אבל אני לא מרגישה את זה. או, אני לא רוצה שתהיה בשבילך במקום שלא סגורים עליך בו ב100%. ואתה יושב שם, עמום. הרי עשית בשבילה באמת הכל. היית קשוב, היית נחמד, היית שם בשבילה ב100%. ואני הולך להגיד לך משהו שכואב לשמוע. הסיבה שהיא עזבה אותך היא לא כי לא היית מספיק טוב בשבילה, אלא היא עזבה אותך כי היא הפסיקה להרגיש שאתה הגבר. היום אני הולך לדבר איתך על המושג אולי הכי מושמץ והכי קריטי במאה ה-21, אנרגיה זכרית. אני הולך להסביר לך איך הסירוס המודרני שעברת במהלך השנים הפך אותך לשקוף בעיניה, ואיך אתה מחזיר לעצמך את עמוד השדרה שגורם לאישה להרגיש בטוחה מספיק כדי פשוט להיות אישה לידך, ולהיות מסוגלת להימשך אליך, ולרצות להיות איתך בזוגיות. ואת כל זה אנחנו עומדים לעשות כאן ועכשיו. אז לפני שבכלל נבין מה זה אומר אנרגיה זכרית, אני רוצה שנבין אם אתה בכלל מתקשר עם הדבר הזה. בוא נראה איך החוסר של אנרגיה זכרית נראה ביום יום שלך. אז אם אתה מזדהה עם אחד מהסעיפים האלה, כנראה שזה העניין. הסעיף הראשון הוא חוסר החלטיות. אתה שואל אותה, לאן בא לך ללכת, לאן בא לך לצאת, והיא אומרת, לא יודעת. ואתה עונה, מה שבא לך, אני זורם איתך. אתה חושב שאתה יוצא פה גמיש, מתחשב או נוח, אבל היא מרגישה שאין לה על מי להישען. כשאתה מעביר לה את ההחלטה, אתה מעביר לה את התפקיד הגברי. ברגע שהיא צריכה לנהל את הערב, היא מפסיקה להימשך אליך מינית. היא נכנסת למצב של מנהלת, ואתה הפכת להיות העובד שלה. מה שהיא מחליטה, אתה עושה. הסעיף הבא הוא תגובתיות יתר. אם היא לא עונה לך להודעה 3 שעות, אתה בלחץ. אם היא העלתה סטורי ולא ענתה לך, אתה שולח הודעת הסבר. או היא ביום רע ואתה ישר מנסה לתקן את זה, כדי שהיא לא תכעס עליך. אם היא מתעצבנת על משהו ואתה מנסה להוכיח לה שזאת לא אשמתך. ברגע שאתה מגיב לכל תנודה ברגש שלה, הוכחת לה שהיא הבוס. שהמצב הרגשי שלך תלוי במצב הרגשי שלה. וזה הדבר הכי רחוק מאנרגיה זכרית שיש. הסעיף הבא והשלישי הוא חיפוש אישור. זה בסדר שאני אצא עם חברים? נעלבת ממה שאמרתי? כשאתה מחפש את האישור שלה, אתה משדר חולשה. גבר עם אנרגיה זכרית פועל מתוך המרכז שלו. הוא לא מבקש רשות להיות מישהו, אלא הוא פשוט הוא. ואם זה לא מתאים לה, היא יודעת בדיוק איפה הדלת. אבל אם אתה לא מרגיש בנוח להיות אתה, להיות טבעי ואותנטי, היא תרגיש את זה. והיא לא תוכל להימשך אליך, והיא לא תוכל לכבד אותך. ומשם הדרך אני לא נמשכת, או אני רוצה הפסקה או פסק זמן, היא דרך מאוד מאוד מהירה. אז אחרי שהבנו מה בעצם התסמינים של חוסר באנרגיה זכרית, בוא נבין מה זה תכלס אנרגיה זכרית. אנרגיה זכרית זה לא אומר להיות שרירי עם זקן, זה לא קשור לכמה כסף יש לך, וזה בטח לא אומר שאתה צריך לצעוק חזק, או להיות מניה קורא לבחורות. זה בכלל לא זה. אנרגיה זכרית היא הנוכחות שלך. אני רוצה שתדמיין שערה בלב ים. הגלים משתוללים, הרוח חזקה, הכל בחוסר יציבות. האנרגיה הנשית היא השערה. היא רגשית, היא משתנה, היא עוצמתית. האנרגיה הזכרית
היא הספינה היציבה באמצע הים. הגלים יכולים להכות בספינה, והרוח יכולה לנשוב ולערער אותה, אבל הספינה לא זזה, היא יציבה. ברגע שאתה יודע להיות יציב ככה, אתה הופך להיות עוגן, וככה אתה הופך להיות מישהו ששולט בנושא של אנרגיה זכרית, ומעבר לזה, אתה לא תתקשה עם נשים ברגע שאתה מבין את זה. האנרגיה זכרית היא כמו חץ, יש לה כיוון. כשאתה יודע לאן אתה הולך בחיים, כשיש לך מטרות שהן גדולות יותר מהבחורה שאתה יוצא איתה, אתה הופך למגנט. אישה רוצה להצטרף למסע של גבר. היא לא רוצה להיות המצפן שלו. אם הבחורה שאתה יוצא איתה הופכת להיות מרכז חייך, אתה כל היום עוסק בה, אתה מתרחק מחברים, אתה מפסיק עם התחביבים, אתה מוריד רגל מהגז מהמטרות שלך, היא לא תוכל לכבד אותך או להימשך אליך. אם היא כנה, היא תגיד לך את זה בעצמה. בדרך כלל היא לא תגיד לך את זה בעצמה. ואז מה שיקרה שהיא פשוט תתרחק ממך, או לא תרצה אינטימיות איתך, או תיפרד ממך, ואתה אפילו לא תבין למה. אנרגיה זכרית, כמו שאמרתי, היא היכולת להחזיק את המרחב, את הפריים, את המסגרת. כשאתה אומר לה, לדוגמה, אנחנו הולכים למסעדה הזו ב8, קבעת הפריים, היא יכולה להיכנס אליו ולהירגע. היא לא צריכה לחשוב או לדאוג. ברגע שהיא לא צריכה לחשוב, היא יכולה להתחיל להרגיש. וזה המקום שבו המשיכה נולדת. אני רוצה שתבין משהו. נשים במקום העבודה שלהן נכנסות לאנרגיה זכרית. הן אחראיות על קבלת החלטות, הן מובילות, והן נוטות מעין מסכה. מה שהן רוצות להרגיש בזוגיות שלהן, הוא להיות מסוגלת להרגיש כמו ילדה קטנה. שאתה דואג לה, שאתה מטפל בה, שאתה יכול להחזיק את המצבי רוח המשתנים שלה. אבל שוב, אם בכל פעם שהיא מתעצבנת, אתה מתעצבן גם כן. אם אתה לא יודע להישאר סבלני וחזק, אתה נופל בעצמך לאנרגיה הנקבית. ואתה יכול לראות את זה בעצמך, אם היא לא מקשיבה לך, אם היא מתווכחת איתך על שטויות. תבין, כשהיא מתווכחת איתך על שטויות, כמו זה שאתה לא שטפת כלים, או כל סיבה קטנה לוויכוח, היא לא מתווכחת איתך על זה. הסיבה שהיא לא מסכימה איתך, זה כי היא לא מרגישה באנרגיה הנקבית שלה איתך. כשבחורה איתך באנרגיה הנקבית, היא קשובה, היא רגישה, היא עדינה, היא לא קשה. אבל אם באנרגיה הזכרית, אתה יכול לדבר לקיר ואתה יותר תצליח. מה שאתה רוצה לעשות הוא להביא אותה לאנרגיה הנקבית שלה, על ידי זה שאתה מגיע לאנרגיה הזכרית שלך. אז בוא נבין איך בונים את האנרגיה הזכרית. איך אנחנו בכלל עושים את זה אחרי שנים של ריצוי, או פחד, או חוסר ידע. רוצה שתבין שזה מתחיל בהחלטות קטנות. לדוגמה, תפסיק לשאול, ותתחיל לקבוע. מהיום אין יותר מה בא לך. אני רוצה שנעשה X. ואפילו אם היא אומרת לך לא, היא תעריך את העובדה שהובלת ברמת תת מודעת. תגיד לה ביום חמישי תהיי מוכנה לדייט בשעה 8. תתלבשי יפה. ככה אתה עוזר לה להגיע לאנרגיה הנקבית שלה. תבנה עולם מחוץ לקשר. גבר שהחיים שלו מסובבים סביב אישה הוא גבר חלש ומסורס. תמצא תחביבים, תגדיל את מאגר האנשים שאתה בקשר איתם. תעשה עוד דברים חוץ מלהיות איתה. האנרגיה הנקבית שלך, האנרגיה הזכרית שלך נבנית במקומות שבהם אתה מאתגר את עצמך. והשלישי, וזה סופר חשוב, זה ללמוד לשתוק. רוב הגברים מדברים יותר מדי כשהם בלחץ. שתיקה ונוכחות משדרות הרבה יותר כוח מנאום של 20 דקות או הסברים או תירוצים או קשקושים.
אם אין לך משהו טוב לומר, אל תתחיל לקשקש על פוליטיקה או על מזג האוויר. תלמד לשתוק, להחזיר קשר עין, תנשק אותה, תרגיש בנוח עם השתיקות. שתיקות הן אויב של גבר חלש ובעלות ברית של גבר חזק. אני אחזור על זה. שתיקות הן האויב של הגבר החלש ובעלות ברית של הגבר החזק. והכלל הרביעי, וזה כלל הזהב של גברים, תהיה מוכן לאבד. גבר עם אנרגיה זכרית גבוהה יודע שהערך שלו לא תלוי באף אישה. אם היא לא מכבדת אותך ואת הפריים שלך, אתה מוכן ללכת. ברגע שאתה באמת מוכן ללכת ממקום שלא מכבדים אותך או מזלזלים בך בו, היא לעולם לא תרצה שתלך. אם יודעת שהיא יכולה לזלזל בך ואתה תישאר בכל זאת, למה לעזאזל שהיא תכבד אותך? לסיכום, אני רוצה שתבין את זה. אנרגיה זכרית זה לא עניין של להיות רע לבחורות, אלא זה עניין של להיות חזק. זה החלטה שלך, להיות הגבר שהיא יכולה לסמוך עליו מספיק כדי לשחרר את השליטה ולתת לרגש שלה לשלוט ולזרום. אם אתה מרגיש שאיבדת את זה, אם אתה מרגיש שאתה חי בתוך קשר שבו אתה מרצה, מפחד ומתנצל, הגיע הזמן להתעורר. הסירוס הזה נגמר היום. בתוכנית הליווי שלי, אני מלווה אותך באופן אישי, כדי להיכנס לתוך המנגנונים שגרמו לך לאבד את הכוח שלך, ולהחזיר לך את המושכות לידיים. הלינק נמצא בתיאור. תלחץ עליו אם אתה מוכן להפסיק להיות הבחור הנחמד שמרצה בחורות, ולהתחיל להיות זה שהן מנסות לרצות אותו.